אנחנו בתוך צוללת. איך צוללת? חצי צוללת, חצי סירה, אוקיי? ספינה. הבנו אותך, אוקיי? ויש פה הרבה דגים. ועוד משהו לא ידוע. אני לא בטוח אם אפשר לראות את זה, אבל אנחנו רואים די טוב מפה. סך הכל די יפה פה. מדי פעם יש דגים, כשיהיה דגים אני אעדכן אתכם. ושכחתי לומר לכם, יש צד שני, שהוא ממש פה. הנה, גם שם יש אנשים וגם שם יש לנו חלונות כאלה שאפשר להסתכל דרך, דרך החלון. בואו נחכה שיהיה דגים! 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 דגים חמודים מתעסקים! דגים! וואי, באמת שבקושי אפשר לראות במצלמה. לא, מלכים, דגים, דגיג. טוב, הוא הלך. מה אתה אומר על זה, יועד? נייס. יועד, תסתכל עליי. יועד. זה כזה כיף. לא, יש לי סיגריה. דגיגונים! דגיגונים! מכאן רואים יותר טוב, אחי. אומייגאד, עידן שאתה מתקרב ככה, זה נראה הכי מגניב בעולם. תראה לי את הדגיגונים. תשב ככה. דגיגונים. דגיגונים. איפה? אחי, אתה כזה שקרן. לא, באמת היה שם, אבל הם הלכו. אפילו המצלמה תראה. הדגים יפחדו. יועד, מה יש לך לומר? מטורף! מטורף? יותר מטורף ממה שאת חושבת. אנחנו שותים. עוד כמה זמן אנחנו שותים? 3 דקות. רגע, בוא נלך לאבא. אני חושבת שזה הכי מגניב כאן. אנחנו נחזור עליכם. אתם תראו את אבא שלי עוד שנייה, פשוט זה ייקח הרבה זמן, אז אוקיי, חזרנו, אבא שלי לא רוצה לבוא, אז נראה לי מפחד מדגים או משהו. יש לאבא שלנו ככה. בואו נחכה שנפריד. עוד 2 דקות, נכון מיאן? 2 דקות. 2 דקות. אם עוד דקה. אם מוזר לכם למה כולנו ירוקים בגוון ירוק, זה בגלל שהמצלמה שלי לא כל כך טובה, וגם אנחנו במקום חשוך עם כחול בחוץ, אז כולנו ירוקים. כולנו טורקים. אחי, זה נראה לי, זה משהו לא... עוד כמה זמן. אחי, זה נראה כאילו... עוד דקה איתנו, אחי. הכל רועד, אתה רואה את זה? אתה שומע? המנועים מופעלים, חבר'ה, תראו את הזמן, אנחנו יוצאים ב11:30. קמנו על הבוקר מוכנים לשייט המטורף הזה. איך בשייט? אכלנו ארוחת בוקר קודם. יודעי, אוקיי? זה במלון. עכשיו, אוקיי, מוכנים? ברגע שזה הופך להיות 3, יש! נשים. לא עושים. רגע, מה יקרה אם אני שם? אתה נראה. לא ידעתי שם. אז למה יש איזשהו שם? לא יודע, אבל אל תקשיב. אל תעציב. עידן, מה יקרה? או שבאמת מה יקרה? ליאן כזאת מנת שהייתה ראש... ליאן די. שבי פה, מוח. יפה. מחזיר. אוי, לא כזה לא זה. זה לא... אנחנו עושים חבר'ה. אפשר לראות
זזים! יואו! יואו! אני עולה למעלה. בעוד 3, 2, בום! אוקיי, אני פה בלי החומיס, אבל תראו. אוקיי, רגע, אתם רואים את זה שם? רואים את זה? רואים את זה שם? את זה וואי. את זה שם. תראו, אנחנו זזים. רגע, תראו, הרחקנו, אין יותר. אנחנו שותים היום. הכל רועד ויש אורח מצליח בגלל המנועים, אז בואו רגע. הנה, זוכרים כמה רחוק זה היה? בום, עכשיו זה קרוב. קיצר, אנחנו זזים, אוקיי? יאללה, בואו נחזור לדגים עוד 3, 2, 1. הגענו, אוקיי. יואו, תראו מה זה שוב. וואי, אנחנו עמוקים בתוך המים עכשיו. הייתם שם 2 דקות. הייתי שם 2 דקות. וואי. עוד דקה. אומייגאד, מה זה? אחי, זה מדוזה? לא, זה לא מדוזה. זה חייב להיות מדוזה. לא, זה אבנים. ווט. אחי, אני ראיתי גם בוט. וואי, אנחנו די מהירים. שלא הייתם כאן, ראיתי בוט. רגע, תשבור לי. עידן, תשבור לי את המקום וליאן. אני הולך לראות איך זה למעלה. עידן, תשבור גם ליאן. ליאן, דול, אתה הלכת. יואו, תראו את זה. שמר. תראו איזה מהירים אנחנו. שמרו לי את המקום, אני הולך פה עוד 3, 2. אוקיי. וואו, עכשיו באמת אפשר לראות שהתרחקנו. טוב, בואו נחזור בעוד 3. טוב, חזרנו, אבל סבר צריך לענות מהצד השנייה. וואו. זה של תורף. נו מה, סתם בנו? אבל אני רוצה פה לרדת. וואי, מה זה מזכיר לנו? אבא, אתה עולה? אבא, אתה עולה? אבל אנחנו עולים בעוד 3. רגע, אבל תני לראות את זה. הנה הצד השני שלה. יופי. פה אם אתה רוצה לעצור את הסרטון ולא להכניס. יואב, תסתכל אליי. ליאן. יפה. אוקיי, אז אנחנו פה, זה הצד השני, שם יש בצבע האחר שבו כבר ראינו כזה גידולים. פה יש הרבה יותר גידול, וגם פה התחילו לראות וזה מגניב מאוד, וגם אנחנו עוד מעט נגיע לנקודה שבה נוכל לראות הרבה דגים, משפחות של דגים, אוקיי? אז אבא שלי רוצה לעלות למעלה, בקיצור, בינתיים בואו נסתכל על
משתגלל, אז החלק שבו נתחיל לראות דדים, אבל פה כרגע אנחנו נתחיל להסתפק בזה. דקה. חבר'ה, הסירה הקטנה הזאת. תיזהר עם הטלפון. אוקיי, אז חזרנו זה ייפול. זה לא ייפול. חזרנו וזה קומה עליונה. פה זה הכי גבוה. הכל סופי. בוא תראה מה זה סירה, רוס. וגם שם, קומה מתחתנו זה קומה הרגילה, הלובי, אתם מבינים מה אני אומר? ומתחת הלובי זה איפה שהיינו וראינו את הדגלונים. פה אפשר להתחיל לראות אנשים שגולשים עם אופנועי ים, נגיד, והאופנועי ים סופר מהירים, כי נגיד היה שם ספונטי שם היה, ותוך שנייה, אני רק מצמצתי והוא כבר הגיע לשם, איפה שהוא שם. הנה, תראו כמה מהיר זה אופנועי ים האלה. תראה מה זה מעבר. זה הרבה פחות מהיר ממנו, אבל הרבה יותר מסוכן. הנה האופנועי ים שראינו קודם. נסעת מילי. שתבינו, איזה מהיר זה. איזה אוניות ענקיות? יש החוטים האלה, הם מחוברים אל הכי למטה, ויש כזה מאכל ששומר על שיווי משקל. וכן, זה התפקיד שלהם, וזה למה הם סופר דופר חזקים. תראו, בקושי יכול להוציא. אני לא יכולה לצלם את זה כי אני מפחדת שהטלפון שלי ייפול. אתה עושה טיול יום שלם או זה כמו שעה? תראו, שם יש אחד מהסירות המהירות, זה לא אופנוע ים, אבל פעם הייתי בזה, זה היה בבטומי, זה לא היה כל כך מזמן, זה היה חופשה של 9 ימים, זה היה מתי שנסעתי בקארטינג, הראיתי את הסרטון, זה בערוץ יוטיוב שלי, אחרי הקארטינג, בפעם השנייה שעשיתי את הקארטינג, הסרטון זה היה בפעם הראשונה, רק אז הלכנו לאחת הסירות האלה, וגם ענק, ואני הצלחתי לנסוע באחד כאלה, הייתי לענג באיזה דקה 3, זה אחד הכיפים, ואני מאוד אוהבת את המקום, את הסירה הזאת. אבל פה זה הגבולות, מעניין. אבא שלי כבר קנה כרטיסים בשביל זה. אז כן. תעצור, זה כבר כמה זמן. טוב, אני אחזור אליכם כשיקרה משהו מעניין. טוב, ביי. אז כרגע לא מצאנו משהו מעניין כל כך. נכון, אה? שמתם משהו שני נוצא, אומייגאד, מה קרה עכשיו? מה זה? היד שלי מחליפה צבעים. יד? פאפה. אוקיי, ואנחנו בצד השמאלי. אנחנו בצד השמאלי של הסירה. זה הצד הימני. זאת הייתה הדרך המהירה יותר, אז באנו כן. אז זה הצד השני. אנחנו כבר הראינו לכם את זה. אבל אנחנו מעדיפים את הצד הזה כרגע, כי פה יש הרבה יותר מקום רק לגמרי. בעצם זוכרים את הבוט מקודם?
התרבו. אני יכול ממש לגעת בזה. ואם אתם טועים איפה זה, איפה המקום הזה, בכללי זה באילת, ואנחנו כרגע תזכיר לי באיזה אנחנו? באיזה מלון? אני לא יודע. אין לי שמץ, אוקיי? שכחתי את השם, אבל מה שאני יודעת זה שאנחנו קרובים למג'יק פלאס וללאונרדו, וגם הלכנו לאייסמול, צילמתי שם כמה סרטונים, כאילו ההורים שלי צילמו אותי בסקייטינג, אז אני אעלה אותם עוד, לא יודע, בקיצר אני אעלה אותם לשורטים שלי, אם אתם רוצים, אז תבדקו. מבטיח שזה... זה כבר שיידר? כמה זמן זה? לא, זה 16 דקות. סליחה שהקול שלי כל כך נמוך, פשוט זה... אין לי מיקרופון ואני משתמש בטלפון. כן, אין לו מיקרופון. וואי, אין סבבה. קיצור? ואתם יכולים להגביר את הקול. כן, אתם יכולים להגביר את הקול אם אתם רוצים, אבל אני לא אוהב את הקול שלי כי... הוא מצטרפה. אוקיי, אז... כן? עד עכשיו לא קרה כלום. מעניין, נכון יועד? חוץ מזה. לצערנו. זה לא מגניב, זה גם בוט, פשוט הם יותר בהירות מהצד הזה. נו, לא רואים פה כלום. אז הגענו לצד השני, לצד ימין. כפי שאתם יכולים לראות, אנחנו בצד ימין. מה זה? השעה 11:56. אוקיי, קיצר. מה זה? יש פה פשוט דברים שעפים זה לא מטמנו אותך, נראה לי שאנחנו קרובים לדגים. לא יכול להיות שסתם דברים. ייט? אז אנחנו חייבים להיות קרובים לדגים. נכון מיאן? מה? נכון, אנחנו חייבים להיות קרובים לדגים? כן. נכון יועד? לא? אתה אומר שלא? אתה אומר שלא? כן או לא? אנחנו כן קרובים או לא קרובים? לא קרובים. באמת, גם אני חושבת שאנחנו לא קרובים. לא יכולים לצפות עליהם. אוקיי. אם אתם רוצים לראות את יודעים מה? לא, אני לא אומר את זה עכשיו, כי אני לא מבטיח שאני מעלה את זה עכשיו. אז אולי אחרי הסרטון שלי, אולי בערך יום אחרי שהסרטון הזה יעלה, אולי רק אז אתם תוכלו לראות את השורטים שלי שחילקתי בקרח. אבל קיצר, הלכנו לנושא אחר כבר, אז בואו נתקן. איפה היינו? ועוד איפה היינו? אנחנו קרובים לדגים. כן. אז בואו נחכו לראות אם יש פה איזה משהו מעניין. וואו, יש הרבה יותר בועות. הבועות נראה לי מבריחים את הדגים. לא. נראה לך שהבועות זה פשוט בגלל שאנחנו מהירים? כן. זה הבוסט של הסימן. טוב, יועד הלך. תרשימו אותי על הרב. אם אתם שואלים מה זה, זה כמו השתקפות מהחלום הזה. כרגע לא מעניין, שום דבר מעניין לא קורה. חוץ מזה שהבועות נהיים גדולים יותר. פעם הם היו רק פה, עכשיו הם כבר פה. לא רואים את החלק הזה במצלמות. טוב, פאצ'ו! מה? לא. וואו.
הייתם מהירים מספיק בשביל לראות את זה, אז אין לי מילים, אתם זכיתם. או שאתם פשוט יכולים לחזור אחורה אני איך להגיד את זה? וואי, כמעט תחליק לי הטלפון. קיצר, אתם יכולים לחזור לסרטון ולראות את זה. לחזור אחורה בסרטון ולראות את זה. אלה שלא הספיקו לראות, אתם עדיין יכולים לראות את זה אם אתם תעברו אחורה בסרטון. עד עכשיו כלום מעניין לא קרה. די משעמם. טוב, אני אחזור עליכם כשיקרה משהו מהזה. רגע, ליאל חזרה. מה אמרת לאמא? שראינו מדוזה. כן. מדוזי. כן, ראינו מדוזה. ראינו מדוזה. אפשר לעצור את זה ולהראות לי? אחרי שהסרטון באמת אתה יכול לראות. הלכתי ככה. מה זה? ראינו משהו כזה, ראיתי משהו כזה שנראה כמו דוריטוס כזה, כמו דג הזה מפורטנייט שאוכלים אותו ואתם מקבלים 30 או 60 שיד. אומייגאד, זה כזה ככה, ככה, רק ממש בקטן. וזה טס, זה כזה ויו. יכול להיות שזה היה דוריטוס. טוב. אנחנו נחזור עליכם, אנחנו לא רוצים שיגמר לנו הזמן בסרטון. אנחנו כבר 22 דקות בפנים, אז אנחנו נחזור עליכם כשנגיע לשדה הדגיגונים, אוקיי? טוב חבר'ה, רציתי להתקן משהו עד שאנחנו לא מגיעים לשדה הדגיגונים הענקי, ואנחנו נראה 20 סוגים שונים של דגים. אנחנו לא גומרים את הסרטון. גם אם זה ייקח שעה, גם אם זה ייקח שעתיים, גם אם זה ייקח 3, לא גומרים את הסרטון. רגע, אני בודק אם זה ייקח שעה או שעה. אז חבר'ה, גיליתי חדשות מצוינות, פשוט מושלמות, אוקיי? המזל בצד שלנו עכשיו. אז מסתבר שעוד בערך 5-4 דקות אנחנו מגיעים לאיפה שיש ביליארד דגים. רגע, צריך שאלת אותו כמה? טוב, שכחתי לצלם את זה, אבל עברה כאן כרגע מדוזה. לא ראו את הראש שלה, אתם יודעים, כי זה שקוף ברמות. נראה לי זה מדוזה כזאת לבנה, אז אני לא חושב עכשיו שזה כזה נורא, אבל אומייגש, חבר'ה, נפל לי הטלפון כמות, אז המדוזות, רק המדוזות הכחולות והסגולות הן סוכנות. הסגולה או הכחולה יכולים להרוג. המדוזה! וואו, חבל שלא צילמתי. וואי. רגע חבר'ה. טוב חבר'ה, חדשות טובות. וואי. רגע, אבל תעשו את השם. יש פה הרבה דגים, הגענו לנקודה. אי אפשר לראות אותם, אבל יש פה הרבה דגים. מיקי. הנה אחד. אני אנסה למצוא הכי הרבה דגים שאני יכול. כמה זה באמת יחוקים אבא? חבר'ה. אבא, לאן עושים? יואו, יש שם דג ענק. יש שם מלפפון ים. זה 40 דקות. תראה. את יכולה לקיים? יואו, לקח את זה, תראו את זה. זה דגים הכחולים שראינו מקודם. הנה,
אתם זוכרים בתחילת הסרטון ראינו שתי ילדים בודדים כאלה, פשוט צורכים להם, עכשיו זה עולם שלם שלהם, אחי, הם הולכים בלהקות, נכון יואב? כן. מה זה? הנה, הדגים פה בטלפון. לא היה הדגים בטלפון. יואו, מה זה דג ענק כזה? מה זה דג ענק כזה? תראה לי מה רואים. היה שם דג ענק. זה אי הדגים. כן, זה דברים ששם... איפה אפשר למצוא בודדת? במקום אלמוגים. אני לא יודע מה. זה חיה שגודלת בקרקעית הים. זה מגניב שזה צומח מתחת לים. אנחנו קוראים על סוסוני ים. שתבינו, רק בתחילת הסרטון היינו שוממים לגמרי. ראינו 2-3 דגים. עכשיו זה עולם שלנו פשוט. אנחנו קונים, אוקיי, אנחנו קונים. תעצור את ההקלטה שלא יהיה ארוך שלך. תעדיף תעשה סרטונים קצרים מהשרון. טוב חבר'ה, משהו קרה אצלנו. נראה לי זה בגלל שהגענו לנקודה חשובה. יכול להיות שיש פה כרישים. הגענו לנקודה שיש פה כרישים. דפקת לי את זה בפנים. רציתי לטלפון, רציתי לכלום. בסוף הצלחנו לשירה. וואי, מה זה הדבר הזה? נראה לי שהגענו לארץ שלמה של גיחונים. מעניין אם אנחנו לא רק חולים. ככה אפשר לראות אותם. זה עם הדגים שלו. טוב אחד, אני מוחקת. אם יש פה, שלא אמרתי את זה בתחילת הסרטון, אם יש פה אנשים שמפחדים מדגים, אז אתם לא חייבים לצפות הכל, אתם רוצים. Kinderkuss o Zashidi Йо, мазы. Ну и грелка, не дать спать и грелку. Окей. יואו, בגדים חדשים. או שלום. רק אני שזה וכזה הרבה צורות שונות. הנה הצו. יואו, מה זה? חשבתי שהיה
מה הנה כל הדגים. דגים חזרו. עכשיו תהיו רציניים. שווה לחכות את זה. שווה לחכות את זה. זה גיגונים קטנטנים. יש פה כזה הרבה צורות שונות כמו זה, מה זה? מה זה? נראה לי שהגענו. זה פשוט בנג'י. וואו, אנחנו ביצים חבר'ה, פה ייגמר הסרטון, כי הבטחתי באמצע הסרטון, אם אתם לא ראיתי, הבטחתי שמתי שנגיע לנקודה הזאת הסרטון ייגמר. ביי.